היי, וזה מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי. אני לי, למי שלא מכירה אותי. סליחה, אני טיפה מאבדת את הקול שלי. אז סליחה, אמרתי, סליחה. מה עוד אני יכולה להגיד? אני מתנצלת. אז היום אני רוצה לדבר ולחפור ולפרק ולשקול ולשפוט את המותג החדש מבית סופר פארם, הלא הוא מלוקה. אז אני רכשתי לי כמה דברים, אני גם לא רכשתי כמה דברים, בסוף אני אגיע למה לא קניתי ולמה, אבל בואו נדבר שנייה על המותג. זה פשוט מין מותג כזה שטץ משום מקום, ממה שהבנתי זה הולך להחליף את לייף, את המותג בית הקודם של סופר פארם, שזה מוזר כי אולי זה החליף רק את ליין האיפור, כי יש ללייף לא יודע טריליון דברים, ואני לא יודעת אם מלוקה כאילו יחליף את הכל, אבל אני כן חושבת שליין האיפור של לייף הולך לעולמו, שלום ולא להתראות. אני לא יכולה להגיד שיש לי מוצרי חובה מלייף, אז אני לא בדיוק מתאבלת על לייף, אני כן שמחה שזה לא פשוט סיטואציה של לא הלך להם אז הם מפסיקים, אלא זו סיטואציה של התחדשות, בעיניי זה תמיד טוב. אז בואו נדבר על זה. אני למשל רציתי לנסות הרבה דברים כדי לזכור אותם. יש חברה ישראלית ואני רוצה לתמוך בזה, ואני רוצה לתמוך במשק הישראלי, ואני רוצה גם להיות אקטואלית בערוץ שלי, ואם אני יכולה להשתמש ביותר מוצרים נגישים שלא צריך להזמין אונליין, שאפשר לגשת ולבחור גוון וכן הלאה, אז אני... זה מבורך בעיניי, וקניתי ג'ייד, וסקרתי ג'ייד, ועכשיו גם עם מלוקה. אז אני הלכתי, ואני קניתי קונסילר ופודרה, ואתם תכף תראו, והמחיר הצטבר מאוד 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 מהר. אני לא אומרת שעם ג'ייד זה לא ככה, אני רק אומרת שהזול הזה הוא לא מאוד זול. אם כן מזמינים אונליין, אז זה כבר לא נחשב לזול. זה זול יחסית לארץ, לא יחסית למחירים של דרגסטור פודרה, בחול. אז זה משהו לשקול. בפועל הכל עולה החל מ-19.90 עד 45.90, משהו כזה. וזה מיוצר באיטליה. זה אמור להיות סופר איכותי. גם על האיכות יש לי מה להגיד. אז בואו נצלול לכל השיט שקניתי. זה ה-coverage concealer בגוון 31, שזה הגוון הכי בהיר. אני לא יודעת כמה רואים, זה גם כרגע מאוד מבריק, אבל א', זה ורוד. יחסית אליי זה ורוד, אולי זה יותר על הצד הניטרלי. הגוון הבא היה כהה לי מדי, אז לא משנה אם הוא ורוד או צהוב, זה לא רלוונטי לי. ויש ארבעה גוונים. כאילו מה? אין פה מגוון. וגם הגוון הכי כהה, הוא ממש ממש לא מאוד כהה. אני לא מדברת על אתיופיות, שצר לי עליכן, על כולכן, על זה שאין פה מבחר, זה מביך בעיניי מבחינת רשתות הפארם, אבל חוץ מזה שאין מבחר גם לקצה של הסקאלה, אין מבחר גם לבחורות טיפה שזופות אני מרגישה, כאילו הכל זה מין בהיר, מאוד ורוד, כתום, אני לא אהבתי את מבחר הצבעים, זה עוד איכשהו יכול לעבוד עליי, שאר הקונסילרים, יש להם עוד איזה קונסילר אחד או שניים, יש להם אחד בסטיק כזה, בוודאות, והוא שם לא היה לי גוון. לא היה גוון מספיק בהיר. הקונסילר הזה הוא עולה 24.90. גם הקונסילר הזה של קולורפופ עולה, הוא עולה $6, אז זה גם משהו כזה, 24 שקלים. מבחינת, וזה הגוון הכי בהיר של קולורפופ. אז מבחינת הגוון אפשר לראות שקולורפופ הרבה יותר צהוב. אני מקווה מאוד שאפשר לראות את זה, כי בעיניים שלי זה מאוד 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 ברור. ולקולורפופ יש גם גוונים מאוד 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 כהים. גם אם מאוד הייתי אוהבת את המוצר הזה, לא הייתי יכולה להמליץ עליו בלב שלם, כי אין מבחר גוונים. אבל אני גם לא כזה אוהבת את המוצר הזה. זה לא כיסוי גבוה, מספיק בעיניים. זה אולי כיסוי בינוני, כן? זה לא בהכרח כיסוי קל, אבל זה לא כיסוי גבוה, והוא לא נבנה יפה על עצמו. זה מה שאני מצאתי. מה גם שהוא כזה נכנס לי לקמטוטים והרבה פעמים מדגיש טקסטורה, אבל יכול להיות גם שזה השילוב עם הפודרה שתכף אני אדבר עליה. ומבחינת המחיר, אז אמרנו שאלה בערך אותו מחיר, אפשר לראות את ההבדל בגודל ובכמות שמקבלים. אני לא יכולה להגיד שאני ממליצה על זה בכלל. כן, אפשר לגרום לזה לעבוד, אפשר לגרום למלא דברים לעבוד. לא ממליצה. אני קניתי את הפודרה בתפזורת. בעדפה שלי אני אוהבת פודרה בתפזורת. אתן יכולות לראות את זה בערוץ. אני תמיד משתמשת בפודרה בתפזורת. וזאת פודרה ממש כבדה. אפשר לראות שהיא בלגן אטומי. בפודרות אחרות, אגב, ברגע שכזה מין
מוציאים את החומר מהמכסה, אז הוא לא נשאר דבוק. היא מאוד עבה ומבולגנת, והיא לא נראית עליי טוב. אולי על מישהי אחרת היא נראית טוב, להערכתי היא לא גרוסה דק מספיק. אני חושבת שאולי על מישהי כהה יותר ממני, יהיה לה קשה לטשטש את הלבן, כי זאת פודרה כבדה וצריך כזה ממש לעבוד כדי להעיף אותה, כדי לטשטש. או שצריך לקחת ממש מעט כל פעם, שזה משהו שקשה לעשות עם פודרה בתפזורת. המחיר שלה הוא 29.90. אני, הדרך היחידה שגרמתי לזה לעבוד, זה עם הפיקסינג ספרי הזה של קאט וון די ולהעמיס. ואז קצת המיס את הפודרה כזה לתוך האור, אבל גם אז... too little too late. האלטרנטיבה שיש לי להציע, ואני אשים פה תמונה, זו הפודרה בתפזורת של RCMA, היא עולה 60 שקלים, אבל למלא חומר, היא לא יוצאת יקרה יותר, זאת אומרת זאת 30, בוודאות יש בה הרבה יותר מכפול. היא לא הפודרה הכי טובה שניסיתי, אבל היא הרבה יותר טובה מהפודרה הזאת. אז אני לא ממליצה על הפודרה הזאת. המוצר הבא הוא הדבר הזה. המקסי קונטורינג פלט. פלטת קונטורינג מקסי 01, יש רק גוון אחד לזה, שתכף אני אדבר על זה. זה הגוון הצללה. עליי, אני גורמת לו לעבוד, הוא יכול להיות טיפה כהה. אני לא חושבת ששוב, אני לא מדברת כבר על אתיופיות, שכאילו אין להן מוצרים, ואני מתנצלת בשם האדם הלבן על זה, אבל גם לבחורות סופר שזופות או טיפה, ממקור מזרחי שהאור שלהן שחום ויפהפה בצורה טבעית, זה לא יתאים, זה לא, זה הרבה יותר אפרפר מדי וזה אחלה שיש את זה, יופי שזה קיים, תוציאו עוד שלושה גוונים, עוד שני גוונים, כאילו ההיילייט הזה הוא הרבה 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 יותר מדי לבן למישהי שזופה. זה הילייט שהוא כזה פרוסטי, ברק לבן מאוד חזק ועל מישהי שחומה, זה לא יראה כמו איזה הילייט טבעי, עליי זה יכול לראות כמו הילייט יחסי טבעי. זה לא יראה כמו הילייט טבעי על מישהי אחרת, כאילו על מישהי שחומה. חבל. ושני הברונזרים האלה הם אחלה, הכל אחלה, יופי. בואו נדבר שנייה על הפורמולה. אני מקווה שיראו את זה ושאני לא אעשה בלגן גדול מדי, אבל... יש פה... יוצאות כמויות חומר היסטריות. כל מוצרי ההפקה שלהם הם ככה, הם מתפוררים כששמים את המברשת בפנים. אני מרגישה שהם מוצרי פנים... אני צריכה מידה מסוימת של שליטה, אני צריכה כאילו להיות מסוגלת לבנות את החומר, אני לא רוצה, אם אני עושה קונטור, אני לא רוצה פס. אז מברשת הקונטור הרגילה שלי, של זויבה, היא דחוסה מדי, היא פשוט, אני לא אצליח לטשטש את הפס שהיא תעשה לי, ואני כן יכולה לעבוד איתה עם קונטור אחר. אז אני משתמשת במברשת הזאת, שבמקור אני משתמשת בה להיילייט, שבמקור זאת מברשת עיניים בכלל, פשוט מאוד גדולה, והעיניים שלי קטנות, ואיתה אני עושה קונטור מדויק ומטשטשת, וזה לוקח לי טיפה יותר זמן, אבל זה עובד. אפשר לגרום למוצר הזה לעבוד, הגוונים הם טובים, אין ספק שיש פה פיגמנט, וסך הכל אני לא חושבת שהייתי רצה לקנות את המוצר הזה, כי הוא מוצר נפלא. אם אתן מחפשות פלטת קונטור והיילייט ואתן בהירות, אז כאילו תבדקו את העניין. זה לא בהכרח כזה ידידותי למתחילות, כי קצת קשה לטשטש את זה, אבל הגוונים טובים וזה נוח, כאילו מהבחינה הזאת. אז זה מוצר בסדר. האלטרנטיבה שיש לי להציע זו הפלטה הזאת של אלף. אפשר לראות את הדמיון. פה ההיילייט הוא שיט. זה הקונטור של אלף וזה הקונטור של מילוקה. הפלטה הזאת עולה 20 וקצת שקלים ב-iHerb. היא מגיעה עם מראה. על זאת אני תכלס יותר ממליצה, גם עם זאת אפשר לעבוד. הדבר הבא, לפני שאני עוברת לעיניים, זה הדבר הזה. Here comes the sun. אני קניתי את זה כסומק. בפועל הם טוענים שזה ברונזר. תגידו לי אתן, כאילו... זה ברוד. מה? באיזה יקום זה ברונזר? כן, יש פה באמצע מין גוון מבריק, מאוד יפה. הגוון שמתקבל מערבוב של הכל הוא מבריק, שאני אישית אוהבת סמקים מבריקים. אם את לא אוהבת, אז תצטרכי כזה לנסות עם המברשת סומק, עם המברשת פנים, לנסות לגעת רק בחלקים מבחוץ, שזה פחות נוח. אבל כן, זה סומק, זה עולה 24.90, יש את המחיר. הפלטת קונטור יותר גדולה מהברונזר הזה, ברונזר סומק הזה, והיא עולה גם 34.90 וזו עולה 24.90. אז יש להם גם ברונזר אחד שהוא גדול, אני אסוואצ'תי אותו, הוא מפוצץ בגליטר, לא שימר כזה גרוס ממש ממש דק, לא, נצנצים שבסוואץ' הם היו מאוד ברורים, ואני לא
חובבת נצנצים גושים על הפרצוף. וחוץ מזה, יש להם את הברונזר דחוס Here Comes the Sun. יש להם את 54, שבו אין אפילו גוון ברונזר בכלל, זה מה שיש לי, ובגלל זה חשבתי שזה סומק. ויש להם את 52, שהוא הכי ברונזי מכולם. כאילו, מה? עכשיו, בסמקים, זה כאילו הזיה, זה כאילו בחירת הגוונים הייתה אקראית לחלוטין. כאילו, מה, כאילו, היו לכם שלושה גוונים ועשיתם כזה כיסאות מוזיקליים, עשיתם פאזל, אמרתם בואו נעשה מיליון שילובים, לחלק נקרא ברונזר, לחלק נקרא סומק. מה זה, סומק או ברונזר? לא יודע, תשים על זה שם. כאילו, מה? מה קורה פה? למה? למה ככה? למה? אז עכשיו שהוצאנו את עניין הגוונים מהדרך, הברונזר הזה הוא אחלה סומק בעיניי. מה שכן, אני אראה שוב. אפשר לראות, כאילו אפשר לראות מה קרה לי פה ביד וכמה נופל, ואני לא דוחפת את המברשת. אני עושה ממש רגיל, ממש ממש רגיל, כאילו, what the fuck? למה, מה, למה? אם אנחנו מוציאים את זה מהמשוואה, את העובדה שהמוצר הזה מאוד מתפורר ופודרתי, כן, כאילו, אפשר להשתמש בזה. הגוון יפה, הברק יפה, זה שמיש. להגיד לכם שאני חובבת את הפורמולה? לא, אני לא חובבת את הפורמולה. לאסנס יש סמקים מצוינים. זה עולה 24.90, של אסנס עולים 14.90 או משהו כזה. אז זו האלטרנטיבה שלי. מוצר האבקה האחרון שיש לי בשבילכן זה רביעיית הצלליות הזאת. היא עולה 24.90. זה בגוון 204. זה נראה ככה, זה מה שיש על העיניים שלי כרגע. אני מאוד מחבבת את הלוק הזה, אבל יש לי כמה מחשבות. לקחתי את הרביעייה הכי צבעונית, כי חוץ מזה יש פה, אני מסתכל, אני לא יודעת מה להגיד על זה אפילו, זה כזה... רביעיית צלליות זה משהו שאני אישית פחות... אני פחות בקטע של פלטות קטנות יותר. אני פשוט חושבת שכמות הלוקים שאפשר לעשות איתה היא מוגבלת, ואז תמיד אני אצטרך לקחת עוד פלטה נוספת, וזה כבר נהיה מיותר. כאילו, למה יש לי את הפלטה הקטנה? אני פשוט אקח פלטה גדולה עם הגוונים האלה בתוכה. כאילו, גם זה, זה לא הגוונים הכי מיוחדים שראיתי בחיים שלי. ובואו נדבר שנייה על זה שיש פה ירוק וכחול, ועל העין שלי יש את הירוק ואת הכחול. הם לא מתרגמים אותו דבר לעין, הם כאילו אפרוריים כאלה, מתים כאלה, פה עוד איכשהו יש להם טיפה פאנץ', לא יודעת, אבל כאילו גם בזה וגם בלוק השני שעשיתי, הוורוד הוא חמוד, הוא אחלה, אבל הוא לא מיוחד, הכחול הכהה יש לו כאילו ברק קצת כחול, אבל הבסיס שלו הוא מאוד אפור כזה, והוא לא נראה כל כך כחול על העין בעיניי, והגוון הזה מאוד יפה, הגוון שמפניה הזה, לא צריך הרבה כדי לבנות אותו, אני אפילו חושבת שזה יהיה הילייט יפה לפנים, אבל ב-24.90 אני כבר יכולה לקחת את הברונזר שלי ואת הסומק שלי ולעשות עם זה את אותם לוקים כאילו בינוני מינוס. אני לא מרגישה צורך בפלטות מהסוג הזה, וספציפית הפורמולה לא להיט בעיניי, מה שכן, הבחירת צבעים התמועה הזאת כן גרמה לי קצת לצאת מהקופסה שלי, אז זה גם משהו, אבל אני לא חושבת שאני אשאיר את זה אצלי באוסף. פשוט כי אני לא, צריכה. ואני לא חושבת שב-24.90 זה שווה כאילו את הארבע צלליות האלה. אני חושבת שאפשר כבר, שוב, להוציא כפול מזה, להוציא 50 שקלים, לקבל יותר מכפול מזה, לקבל כאילו 12 צלליות נראה לי, של קולרפופ באיכות פי 10 יותר גבוהה מהאיכות הזאת, ובפלטות שהן קוהרנטיות, שיש להן משחק ומעבר צבעים ואופציות, וגם אם תקנו את זה ועוד רביעייה ב-50 שקלים, אני לא חושבת שהן ישחקו יפה ביחד, אני לא חושבת שהן מתפקדות מספיק טוב, הייתי מוותרת על הצלליות, והצלליות הבודדות שלהן עולות 19.90, זה פשוט יקר, זה מחיר של צללית בודדת של קולרפופ, וכאילו מי מאיתנו קונה צללית בודדת, שמה אותה במגירה עם כל הפלטות שלה, ואז שולפת את הצללית הזאת כדי לעשות לוק. וזה כאילו גם גוונים סופר לא מיוחדים, זה גוונים רגילים, כאילו זה אחלה גוונים, זה יופי, כל הכבוד, אחלה גוונים, אבל
למה שאני אקנה צללית בודדת ב-19.90, כשאני יכולה למשל לקנות רביעייה ב-24, כאילו להוסיף 5 שקלים ולקבל עוד 3... למה בכלל הוצאתם כאילו צלליות בודדות? בגוונים סתמים, למה? לא, לא ממליצה. נשארו לי ממש מעט מוצרים, שאני שמחה לציין שאני אוהבת את כולם. אז הדבר הראשון זה האייליינר הזה, אייליינר שמשקשקים. זה נקרא Hold the Line אייליינר. זה עמיד, זה מאפשר קו מדויק, אפשר לראות שעשיתי אייליינר מגה דק, כולל זווית, כולל הכל. ממש קל לעשות את זה איתו, הוא מתקבע מאוד מהר, למי שכמוני יש לה עפף מכוסה, אז אתן יודעות שאני תמיד שמה אייליינר, ואז אני צריכה לחכות שזה יתייבש, כי ברגע שאני פותחת את העין, אז זה עלול לעבור, לא, זה מתייבש ממש מהר, בקטע טוב בעיניי, לא מהר מדי גם, הוא לא נזלי מדי, הוא מצוין. הוא היי שיין, זו הבעיה העיקרית שלי איתו, אם הוא היה מט, הוא היה הופך להולי גרייל אצלי, נראה לי שיש להם גם גרסת מט של הדבר הזה, של Hold the Line. אני לא קלטתי את זה. זה עולה 24.90. אני חייבת להודות שזה מתפקד ממש דומה לטוש שלי, של קאט וון די, שעולה איזה 80 שקלים, או 100 ומשהו שקלים, אם קונים את זה מבי ל-USA. הוא באמת מצוין, אני אנסה את המט. זה משהו שאני יכולה להגיד שאני הולכת עכשיו ללכת ולקנות את גרסת המט, כדי לבדוק אם הוא עמיד באותה מידה, כי אם הוא עמיד באותה מידה, I'm sold, כאילו באמת. זה בעיניי מוצר מעולה, 24.90, זה אחלה מחיר לאייליינר ברמה הזאת. שני המוצרים האחרונים הם שני מוצרי שפתיים. אז יש לי את מה שעליי עכשיו, מספר 506, זה מט. בכללי, האריזה היא קצת אסנס, כאילו, יש להם גוונים די סתמיים ויומיומיים. לא ניסיתי את של אסנס, אז אני לא יכולה להשוות. אלו עולים 27.90, ואם אני מכניסה למשל את קולרפופ, יש להם צבעים משוגעים, פורמולות מגוונות, עמידות והכל, והם עולים $5. $5, 20 שקלים, זה עולה 27.90. אני לא מרגישה צורך ספציפית לרוץ ולקנות את כל הגוונים האלה, כי זה לא איזה פורמולה מהפכנית. אני כאן יכולה להגיד על המט, שזה גוון נאוני כזה קצת, שאני אוהבת. זה מט מאוד נוח, הוא גם לא מגה מט, יש לו טיפונת סטניות ברק כזה בקטנה. אני אהבתי את הפורמולה, אני לא יודעת איך הגוונים האחרים, הוא לא כזה נמרח עליי, הוא לא זז כל כך הפורמולה, היא לא מאוד עבה וכבדה. אחלה, אוהבת. ו-601 בעיניי הוא הכוכב של הדבר הזה, גם הצבע מהמם בעיניי, זה ניוד קטמטם כזה, שאני אישית מאוד אוהבת. הוא לא מט, הוא מבריק. פורמולה נוחה בטירוף, שניהם לא עמידים. עמידות, אני אגלה לכם, זה לא משהו שאני מחפשת באודם כל כך. זה לא איזה ערך עליון בחיים שלי, בחיי האודם שלי. ואני יכולה להסתדר עם להניח עוד קצת אודם, אחרי שסיימתי לאכול. כאילו, אני ממש בסדר עם זה. הלחותי הוא פחות עמיד מהמט, מסיבות ברורות. הוא יותר לחותי, הוא טיפה יותר זז. הוא מאוד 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 נוח על השפתיים, הוא לא מתגבש כזה, לא יודעת, הוא לא עושה כל מיני דברים מעצבנים ששפתונים לחוטים לפעמים עושים. שני אלה, בעיניי, מנצחים, אני מאוד אוהבת אותם. האם אני הולכת לרוץ, לרכוש עוד? לא. אם אתן מחפשות עודם ואתן בסופר פארם, הם אחלה. אני ממליצה על שני הליינים האלה, אבל אני לא יכולה להגיד שזה כאילו איזשהו מוצר חובה. ובואו אני אספר לכם מה לא קניתי ולמה. יש את הצללית בסטיק, איי איי איי, זה השם של זה, 24.90. מחיר סביר לכל, מכל בחינה אפשרית, אין לי שום דבר להגיד על המחיר. זה פשוט 50 גוונים של אפור הדבר הזה. 50 גוונים של בז', לא יודעת. יש שמפני כזה ושמפני טיפה יותר כה, ושמפני טיפה יותר ורוד, ושמפני טיפה... כאילו, אם היו עושים את אותו מגוון בקונסילרים, זה היה מצוין. אבל בצלליות סטיק, יש איזה 5 שנראות בדיוק אותו דבר. הסוואצ'ים הרגישו יחסית עמידים, לא ברמה היסטרית, והיה, כאילו, היה לי קצת קשה לטשטש אותם על היד, עכשיו על העין יותר קשה לטשטש דברים מאשר על היד. ואני ניסיתי כזה לעשות יפה, לא עשיתי כזה ככה. לא, כאילו, טפחתי כזה וניסיתי לטשטש, הכהות היו מאוד פאצ'י, כל הגוונים היו מאוד משעממים, לא מיוחדים, לא מעניינים, לא היה איזה גוון ניוד כזה שמנת מט שאפשר כזה להניח כבסיס לצלליות אחרות, לא, פשוט הגוונים
כאילו אני רציתי, אני באתי בקטע של אני רוצה צללית בסטיק, והם הצליחו לשכנע אותי לא לקנות. לא קניתי גם את הצלליות הבודדות שלהם, אמרתי לכם קודם כבר למה. מסקרות. יש להם 6 סוגים של מסקרות. ה-biggest lashes, המברשת, ענקית. כאילו אני פתחתי את הטסטר, אני כמעט התעלפתי. חשבתי שזה מפלצת שבאה לתקוף אותי, כאילו באמת, זה נראה כמו מסרק לשיער. זה עצום. וכאילו בעוד שזה לא בהכרח הדבר הכי חמור בעולם, זה גם לא איזה משהו שסופר עושה לי את זה. יש להם מין מסקרה מעריכה, לונג, שם חמוד, עם ראש בורג כזה, זה קצת מזכיר את הסקיני בולט, אני לא כזה אוהבת, לא כזה אוהבת סוגים כאלה של זה. והמסקרה היחידה שהמברשת שלה נראתה לי, זה מסקרה מעגלת, והיא לא הייתה במלאי בשני הסניפים שאני ביקרתי בהם. כנראה שעדיין לא הייתי קונה אותה, כי המסקרות האלה עולות 30 שקלים. המסקרה הזאת עולה 18 שקלים, 16 שקלים, אני כבר לא זוכרת, בוא נגיד 18 שקלים, אוקיי? כאילו, כמה מסקרה כבר יכולה לשנות את עולמי? כאילו, למה שאני יוציא יותר על מסקרה כשיש לי אחת ב-18 שקלים שאני אוהבת? מה שכן, יש להם את המסקרה Biggest Lashes Ever, עם מברשת מפלצית, biggest מברשת ever, והיא מגיעה ב3 צבעים. אז אם אתן מחפשות מסקרות צבעוניות, ב-30 שקלים יש למילוקה, ואולי הן טובות, אולי הן לא, אני לא יודעת להגיד לכם. שתדעו. דבר נוסף שלא קניתי זה האייליינר טוש, כי הוא לא היה עמיד עליי בסוואץ', ולא קניתי את אפרונות העיניים שלהם. גם שם הגוונים היו מאוד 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 מוכרים, הם עולים 14.90, שזה אחלה וזה חמוד, אבל כאילו הגוונים לא הלהיבו אותי, והעמידות לא הרשימה אותי, ולא הרגשתי צורך לקנות. אפילו ששוב, באתי ורציתי מוצרים צבעוניים ומעניינים. הדבר הכי מעניין שסקרתי פה זה הפלטת צלליות, שככה נראה הצבעוני הזה. כאילו, זה מאוד לא צבעוני תחת, זה גוונים מאוד מתים. אז המחשבות שלי הן כאלה. אני ברגע ששמעתי שהמותג הזה נטול אכזריות, אני רציתי לקנות, אני רציתי לתמוך, אני רציתי להראות לכן מוצרים שאני יכולה להמליץ עליהן בלב שלם, שהם נטולי אכזריות ושהם ישראליים ונגישים, ונגישים גם מבחינת המחיר. רציתי. אני הלכתי ואני קניתי, והקנייה הזאת לא הייתה כזאת זולה. כאילו, אם אתן עכשיו מתחילות ואתן רוצות, כאילו, ברונזר וקונטור וסומק ומסקרה וזה וזה וזה, אז זה לא כמו ללכת לסקרה ולקנות. לא, זה לא זול. זה עלה לי, כל הדברים האלה עלו לי אולי איזה 200 ומשהו שקלים. וזה לא כזה הרבה דברים. ואני לפחות, אותי לפחות, הם לא כזה הרשימו. זה כזה, זה עוד לא שם, אני מרגישה. זה קולקציה שהיא עוד לא שלמה. אני מרגישה כאילו הם רצו כל הפרסומות שלהם וזה, זה הכל מאוד צבעוני ואני מאוד התחברתי לזה. וזה פונה לצעירות וזה חמוד וזה מגניב. והעיצוב ממש מקסים, אבל אני לא התלהבתי מהאיכות, אני מרגישה כאילו צריך עוד קצת זמן לפתח את הליין הזה, צריך להוציא עוד גוונים של קונסילר, צריך להוציא עוד גוונים של קונטור, ובסך הכל אני חושבת שכאילו, אם אני נערה ואני נכנס לסופר פארם, אז אולי אני אקנה כזה צללית ב-19.90, אבל אם אתם רוצים לתפוס אותי כלקוחה, כמישהי שאוהבת טיפור ורוצה להשתמש ורוצה להתאפר ורוצה לקנות, אז אתם עוד לא שם. כאילו, זו דעתי על המותג, ואתן עובדות קשה על הכסף, בשביל הכסף שלכן, או שההורים שלכן עובדים קשה בשביל הכסף שלכן, וזה שמשהו זול, ואפשר לקנות 3 דברים, לעומת לקנות דבר אחד במקום אחר, זה לא אומר שצריך לקנות את ה3 דברים האלה. אני הלכתי ואני קניתי, ואני כנראה לא הולכת להשתמש ברוב המוצרים האלה. אז זה ככה לשיקולכן. יש לי הרבה המלצות אחרות, אני מצטערת שאני מסיימת בנימה קצת שלילית. אז תודה רבה שצפיתן, אני מקווה שזה היה אינפורמטיבי ומעניין, ואני מקווה שאני אצליח לערוך את זה לפחות מ-40 דקות. אם מעניין אתכן להמשיך לראות דברים שאני מוציאה, אז בבקשה תירשמו לערוץ, תלחצו על הפעמון, ותקבלו התראה כל פעם שאני מפרסמת דברים, ונתראה בסרטון הבא.